שלום, הגעת אלינו לצנתור, וכדי להסביר מה זה בכלל צנתור ואיך הוא מתבצע, הכנו עבורך סרטון הדרכה מותאם אישית, בהתאם לסיבה שבעקבותיה אתה נדרש לעבור את ההליך. איך מתבצעת הדרכה מותאמת אישית? למעשה זה מאוד פשוט. עם קביעת מועד הצנתור, ישלח אליך SMS עם קישור לסרטון. חשוב מאוד שתקדיש כמה רגעים לצפות בו. הסרטון יציג לך מידע חשוב על הלב שלך, ובעיקר הסבר על ההכנה לקראת הצנתור, כיצד מתבצע הצנתור אבחוני וטיפולי, ומה צריך לדעת על ההליך ועל ההתאוששות ממנו. אנחנו מאמינים שלצד מצוינות רפואית ושימוש בטכנולוגיות המתקדמות ביותר, הצלחת הטיפול תלויה במעורבות המטופל. ככל שהמטופל מבין ומעורב יותר, תוצאות הטיפול טובות יותר. לכן בחרנו להשקיע גם בפיתוח מערכי הדרכה ידידותיים, מבוססי אנימציה ומותאמים אישית למצבו הבריאותי הייחודי של כל מטופל. הסרטונים מוגשים בשפות שונות, מותאמים לגיל ומין המטופלים, וכל זאת בשביל לעזור למטופלים ולבני משפחתם להבין את מצבם, את הטיפול שהם יעברו, ואיך הם יכולים לקחת בו חלק כדי לשפר את תוצאותיו. זהו, אנחנו מאחלים לך בריאות טובה ומזמינים אותך לפנות אלינו בכל שאלה. מטופל מעורב ומטופל שמחלים מהר יותר.